טוב, אז אמנם בחול, אבל הרגשנו שצריך לתת לו ייצוג הולם. אז אני רוצה רגע להציג את פרופסור לסלי סבא. פרופסור סבא הוא בעל תואר ראשון מאוניברסיטת אוקספורד, תואר ראשון ממשפטים מאוניברסיטת לונדון, ובעל רישיון לעריכת דין באנגליה ובישראל. הוא סיים דוקטורט במשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים בשנת 1976, והחל ללמד באותה שנה בפקולטה למשפטים שבאוניברסיטה העברית. הוא לימד כמרצה אורח באוניברסיטאות רבות בחול, ובין היתר באוניברסיטת הרווארד, אוניברסיטת קיימברידג' ואוניברסיטת קולומביה. פרופסור סבא הוא ממייסדי האגודה לזכויות האזרח, וכיהן שנים רבות בהנהלתה. כדאי להזכיר גם שהקשר שבין זכויות נפגע העבירה לבין זכויות האדם עדיין איננו מוכר דיו. מחקריו עוסקים בזכויות הקורבן, זכויות ילדים, תיאוריות של ענישה, זכויות אדם, סוציולוגיה של המשפט ומשפט פלילי בינלאומי. העיסוק האקדמי של פרופסור סבא בנפגעי עבירה מתרכז בזכויותיהם במערכת המשפט הפלילי, תרומתו לתחום עצומה, ויש מספר ציוני דרך, אנחנו לא נזכיר את כולם, ואנחנו כמובן נפרסם את כל המידע עליו באתר. אני רוצה רגע עם פרופסור סבא, סרטון אחרון להיום. עכשיו חושב אחורנית מה הנושאים שהיו בשבילי מאוד משמעותיים. חלק כמובן זה הקשר בין קרימינולוגיה וויקטימולוגיה. אז הנקודה הראשונה שעלתה זה מה שכבר סיפרתי, שסקר קורבנות, האם זה באמת שייך לעניין או שזה לגמרי מקריות. אבל יש נושאים נוספים, אבל כמובן בתור, אני חושב שאני הייתי אז, כן, בתור תקופה הייתי היחידי שהיה משפטן בצוות של המכון לקרימינולוגיה. אז כמובן הנושאים שגם טלי ושגם אני מתעניין כל השנים זה איך כל זה משפיע על מערכת המשפט הפלילי. פתאום יש איזה שחקן חדש, וכמה זה משבש או משנה את כל העניין. אז זה מה שהוביל אותי בסוף לכתוב ספר. את כל המאזינים שלנו שיאזינו לספר קוראים, אם אני לא טועה, third parties, נכון? מ-1997, אני לא טועה? כן, כן. יודעת שאתה לא תעשה את זה, אז אני במקום כך. וזה בעצם לא כל כך יחסית לכל תקופה שאנחנו מדברים, אז שנות ה-70 זה כבר 50 שנה, כן? אז רק בעצם לפני שנים אחדות שבאנו לחגוג את היובל של ה-International Review of Victimology, בעצם צץ אצלי תחום נושא חדש, שאני חושב שזה גם כן חלק מהסיפור הזה. באיזה מידה אפשר לראות את הויקטימולוגיה כדיציפלינה נפרדת מקרימינולוגיה? אז התחלתי לשאול ולהתעניין בשאלה, איך מגדירים דיציפלינה? מה הדרישות של דיציפלינה? אז היה במאמר שפרסמתי יחד עם תמר ברנבלום. ברנבלום, כן, כן, תודה. על מה זה דיציפלינה, מה עוסקים בדיציפלינה שבויקטימולוגיה? אז בסוף, אפשר לקרוא לזה מדגם, זה בעצם היה צריך לקרוא לאוכלוסייה של משהו כמו 10,000 מאמרים שהמילה ויקטים מופיע שם. והבסיס של המאמר היה להיות, טוב, נראה מה אנשים מפרסמים כויקטימולוגיה. אבל תוך כדי כך פשוט גם קראתי את הספרות העיונית על מה זה דיציפלינה ומה כן ומה לא ומה מבדיל בין אחד לשני וכו'. וזה מזל משום שלקח המון המון זמן וכבר הגיע הדדליין לפרסום המאמר. אז המאמר בסוף היה עיוני ורק אחר כך התחלנו לנתח
את, את המאמרים עצמם, ולצערי, הנקודה היא השאלה מה זה דיציפלינה ואיך מגדירים דיציפלינה, שאני רואה שיש על זה ספרות וזה נושא די מעניין בפני עצמו. אני חושב שזה... מקווה שהשארנו לכם טעם של עוד, לפחות לראות את כל הרעיונות המאוד מעמיקים. הזדמנות להגיד תודה למראיינים, דוקטור דנה פוגאץ', פרופסור, התבלבלתי עם הפרופסורים והדוקטורים, זה קורה לכולנו, דוקטור טלי גל ופרופסור משה בן סימון שלא נמצא איתנו כאן, אבל היה מאוד פעיל ברעיונות האלה. וזהו, מעניין ככה לראות את כל הגדולים מאיתנו, הוותיקים מאיתנו, נתקעים באותם נקודות בדיוק, בדדליינים של מאמרים וכולי וכולי. אז יש תקווה למי שבעניין. תודה לכולם, אנחנו לדעתי יוצאים לצהריים, נכון? לגמרי בשלים. כולם מוזמנים לצהריים, תנמיכו ציפיות, בסדר? ואחת ורבע ניפגש כאן מחדש. להתראות.